שלום חבר'ה, פה איתכם דניאל ואורי. בסרטון הזה אנחנו נראה לכם את הכפר החדש שאנחנו בונים. פה דניאל זה הקיר שדניאל הולך לבנות בקיר של הממלכה. הכפר השני נמחק בגלל שבטעות חבר שלנו נתן בן והתבלבל לנו כל ה-IP. אני פשוט נכנס איתם לשרת כמה עושים להראות לו זה. כן, אגב, יש לו גם ערוץ, וגם נראה לי שנתנו לבית מציפים, ואנחנו לא כל כך מדברים איתו מאז. אני מדבר איתו כמעט כל יום. דניאל לא מדבר איתו מאז, כי דניאל עושה את כל העבודה בשרת, אז הוא כאילו כזה נעלם ממנו. תראו, אני נעלבתי מאוד את האמת, כאילו אני... זה הסקין, תקשיבו, זה הסקין החדש של המקורי שלי. כן, הוא יצב לבד תסכים. לא יפה, לא, ראיתם איזה משקיען אני? את האמת, חבר שלו עזר לו? לא, אילן עשה רק את התכלת, אני עשיתי את הצהוב. לא אמרת שאילן, אמרת שבא. בא עשה איתי את הסקין השחור שאמרתי לך. טוב, לא משנה חבר'ה. אז אולי אתה יכול ללמוד משהו בכפר. אגב, כן, אנחנו חשבנו לבנות במקום לחפש עוד כפר, וזה באמת נותן עוד כמה כפרים, אבל זה כאילו, יש אחד ושתיים מדברים ואחד כזה, ורגיל נס, ובחרנו כבר לעשות סוג של כפר משותף כזה, אז כן, זה מה שאנחנו נעשה. דבר. כן חבר'ה, אז אנחנו כאילו גרים בדימונה, ולא מזמן לפני איזה כמה דקות אנחנו ראינו שירד אצלנו ברד, ואנחנו מאוד מקווים שמחר או ביום ראשון ככה ירד שלג. היום אנחנו מקווים ביום שישי ב-4:07 דקות. כן, דניאל צודק, אבל אנחנו מצלמים בתאריך 13/12/2013, עוד איזה כמה ימים, ככה איזה 10 יום, 20 יום, אנחנו מתחילים את שנת 2014. אין לו זה שבועיים, ומי שלא יודע, אני מסוג של... בוא נגיד ככה, המשפחה שלי היא לא רוסיה, אבל אנחנו עושים זה לא כאילו משפחה רוסיה, אבא שהוא בכלל רומני וכאילו בכלל אוקראיני, ומי שאומר אוקראיני זה יותר דבר, הוא טועה בגדול בשתי שפות שונות, כאילו, יש שם דברים שהם קצת דומים, אבל כאילו, איך קוראים לזה? כמו שהרוסים מדברים ויש להם כזה רש וכזה וכאלה, אז כזה כאילו, זה משהו דומה כזה, אבל זה לא כל כך דומה שכאילו זהו אתה רוסי, אם אתה מדבר אוקראיני, זהו אתה רוסי, זה לא חושב תמיד אתה רוסי. זה רוסי, זה לא חופשי. וואי, עשיתי פי לעצמי. סתם טיילתי בכפר עד עכשיו. הראיתי. אתם יודעים מה? שנייה, נחזור אליכם במקום מיוחד. חזרתי אליכם והשתגרתי למקום המיוחד. שנייה, נגיע אליו. זהו, שיגרתי אותך אליי. לא, שיט, הייתי בנקודת ציון. חכו, שנייה, חזרנו אליכם והנה המקום. אתם חושבים שזה סתם מקום? שנייה, אני אשגר את דניאל פה. אני לא יכולה לעשות נכון. שימו, חכה. בוא אחריי, דניאל. יש פה מקדש באזור, לך תדע, כל הצופים לא ראו את המקדש. אנחנו נתחיל לומר שאנחנו תוכלו תרדודים, אבל אפשר לראות את המקדש שיש בו מקדש. דניאל, נתפצל, אתה הולך לשם, אני הולך לפה, נתפצל ונחפש. דניאל!
תקשיב, בגרסה 174 מקדש ענקי, אתה לא מבין. אז כן, זה 174 אני יודע. אני מקורי, אז אני יכול לשים את הגרסה הזאת. דניאל יצא אותה בהשערה. שנייה, בוא נראה לצופים את הפקודה קיק. רגע, שימו לב צופים, זה פקודה שקוראים לה קיק. אם אתה לוחץ אינטר, אז אתה לא נותן לו בנו משהו, הוא פשוט יוצא לכמה שניות. יאללה, כנס. ראיתם צופים, זה בן. דניאל, אני משגר אותך מפה, זה אזור של כפר אליי, שיגרתי אותך אליי, זה אזור של כפר. שנייה, אני עוצר את המצלמה. חזרנו. חזרנו. אוקיי, חבר'ה, אנחנו חזרנו. אמרתי לך, ואתה לבנות את הדבר הזה שביקשתי ממך עם המחקרים של המדבר. אוקיי, אז שנייה, צריך לבדוק משהו. אני לא חושבת פופקורן הרגיל אדוני בחמר, אני חושבת הפופקורן חטיף והמתוק. האמת, קצת שאני מאוד אוהבת את הפופקורן הזה, אבל לא באמת כזה בשלדה. טוב, אז שנייה. הוא קצת מוזר. מה אתה עושה? נו, בוא תעזור לחפש מקדש. קצת מוזר, בוא תקל. מה זה? מה זה? איפה הוא עומד במקום? וואי! הבנתי את המטרה. יואו! אם אני עומד על זה זה נופל, למה? אם אני עומד על זה זה נופל. איזה קטלני. איזה... טוב, דניאל, בוא נחפש את המקדש וזהו. טוב, אז בוא נעצור את המצלמה ושנמצא את המקדש נחזור. כן, אנחנו נחזור לכם שנמצא את המקדש הזה. אז 3, 2, 1. שנייה, נחזורנו. כן, אנחנו חזרנו אליכם ואנחנו מצאנו את זה, אבל פה, זה שאנחנו שכחנו להגיד לכם, זה מתחת לאדמה. כן, צריך לחפור אורי, לא? אורי. עכשיו רגע, שנייה, אורי. אני יודע, הכפתור. לא, רגע, שנייה, לא, אל תיפול. אני יודע, הכפתור. עכשיו כשנכנסים למקדש הזה, רגע, שנייה, אני רוצה להסביר. עכשיו כשנכנסים למקדש הזה, יש פה את הדבר הזה האמצעי, ופה את הדבר הכחול הזה שעכשיו פה שבר. אגב, הצבע האהוב על אורי זה כחול. זה תכלת כזה. שלי ירוק ליין. כחול, תכלת שלי זה ירוק ליין. אז פה שוברים וסתנו. אורי, תסתכל, זה לך תלשיף ותסתכל למטה. תתקדם קצת, ואם אתה רואים יש שם... לא, יש, לא נראה לי נפלתי. לא. ואתה בוא תגיד למטה שאתה... זה מה שקורה כשלוחצים על הלוחית לחץ. אבל עדיין אתם ראיתם את התיבות מקודם לפני שלחצתי? בתיבות האלה יש יהלומים, זהב, ויירון. רוצים לחפש עוד מקדש? דניאל, אתה מעדיף שנחפש בשביל לעבוד מקדש? רגע, לא, אבל תקשיב רגע. אני מקשיב. תחזור אליי, למה לך? אני חוזר. ועכשיו תקשיבו, מי שבסרווייבל ומוצא את זה, פשוט מתחיל לחפור ככה, לעשות סוג של מדרגות קטנות כאלה למטה, כדי לא ליפול על הזה, ונגיד, עכשיו רגע שנייה, מה? עכשיו נגיד,
ופה זה המוחית לחץ. בוא נשנה את דניאל לסורווייבל כדי שהוא ידגיב לנו בשידור חי. זה שנייה, אני לוקח טיקט. 0. זהו, אתה יכול לשנות את זה. אתה על סורווייבל. עכשיו תקנו, אנחנו עושים מדרגות קטנות. מדרגות קטנות עד שנגיעים למטה של המערב. כן? איזה למה. עכשיו אנחנו מגיעים למטה של המקום. לוחצים להוסיף, זה לוחצים על זה, לוקחים הכל מהצ'סטים, שוברים את המוחית לחץ ואת כל ה-TNT שמתחת, כי מתחת יש TNT. אוקיי? אוקיי. ואור, אתה מוכן להחזיר אותי חזרה לקריאייטיב? כן, שנייה. אתה בקריאייטיב. תודה. טוב, בוא, אני משתגר לכפר שנייה, אני אשגר אותך אליי. אוקיי. שנייה נחזור אליכם. חזרנו אליכם. וכעת אתם רואים, מצאנו את הנקודת ציון של הכפר. דניאל, שנייה אני אשגר אותך, אני עוד לא בכפר ממש. ואני בכפר. כן, מי שלא ידע, אורי הוא ממש גאון מחשבים, הוא ממש טוב בזה, ואם אתם תצטרכו עזרה במשהו, אורי לא יבוא אליכם ויגיד לכם, יסביר לכם. הוא כאילו יסביר לכם, תכתבו בתגובות. ונעשה סרטון, כן, ואולי גם נעשה סרטון על זה מישהו, כאילו, אם מישהו לא יודע יותר פעם אחת. אולי נעשה על זה סרטון יותר נכון אורי. אני אגיד לכם, אני ממש כאילו, אני כאילו טוב במחשבים, מה קורה? אני יותר טוב במשחקים וזה. אני כאילו במחשבים כאילו להבין וזה. אני אפילו שפה במחשב, לא יודע לשנות, אולי אפילו שינה לי, כן? אני כאילו, אני לא נו במחשבים אחרי ככה, אבל כאילו... הוא יודע מחשבים, אבל יש איזה כמה פיפסים שהוא צריך עוד ללמוד. כן. אז אורי, כמה זמן הולך הסרטון כדי שכאילו לא עבור? הסרטון, חכו נחזור אליכם. חזרנו, פשוט דניאל עוד מעט צריך ללכת לסבתא שלו, כי היום יום שישי, אז דניאל צריך לדעת מה השעה. כמה דקות צלצל. עכשיו תקשיבו, עכשיו קראתם לכם, הוא משקר. הוא שיקר לכם עכשיו. הוא עכשיו שיקר לכם, כן? הוא עכשיו שיקר לכם, אז לא אתם צריך לסבתא שלי ברקנו לסבתא שגרה בכם באוקראינה. כן, בכלל כאילו, אני כאילו צריך ללכת עד מעט עם אבא שלי. אבל אתה לא רוצה שהם ידעו. אתה לא רוצה שהם ידעו, אז אמרתי להם שאתה אצל סבתא שלך, אבל אתה לא רוצה שהם ידעו. ושאתה הולך עם אבא שלך, מה אתה עושה? זה לא משנה לי, כאילו, באמת, פשוט נסתם אמתי על הדרך, ופשוט נגיד לך לתחנה כאילו לא ידע לי בהתחלה מה הוא רוצה, ואז כאילו כל הזמן שהוא משקר. כן. שנייה נחזור אליכם ושלילה, עזרנו. כן, אז חזרנו אליכם, פשוט להבין, וגם אני קצת בגלל הגשם, וכאילו, גם הוא מצלם, וגם השרת על המחשב שלו, וגם יש... לא, הגשם פוגע לנו בקליטות, ואנחנו לא יכולים, יש הרבה לגים. זה מה שקורה, ובעצם עוד איזה 2 דקות, 5 דקות ככה אנחנו נסיים את הסרטון. כן, אז אגב, קנו לי אוזניות על בלוטות' שאני מחבר אותם כאילו, וכאילו הם עוד חוקיות כאילו, בלוטות' תקשיבו, אנחנו חייבים, אולי נצפר להם את הסרטון הבא, אנחנו חייבים לסיים, כי הסרטון ייקח לו הרבה זמן לעלות, ואני לא יכול אחר כך לשחק וכאלה. טוב, אז לייק, סאבסקרייב, חבר'ה, תראו לנו אהבה, אנחנו אוהבים את זה. אז כן, יאללה, ביי, לייק, סאבסקרייב ותירשמו לערוץ, הרבה נרשמים אנחנו צריכים, בינתיים יש לנו 2-3 ככה, אז ביי צופים.